של ההיסטוריה, שכל עניין הזוגיות היה תיאוריה. איך שראה אותה בפאב היה מוקסם, יצאו וההמשך ידוע לכולם. אך לפתע היא נסעה לאוסטרליה החוקה להמתין, הוא הסכים, זה מה שקרה. אנחנו מאחלים לזוג האוהבים שנים של אהבה, להרחיב את המשפחה, נשתה לחיים. בבאר שבע הוא התחיל ללמוד רוקחות, לפגוש את לוטם, הוא ניצל כל הזדמנות. עוד אז היה ניכר שכאן זוג מנצח, להפסדים שהפועל אותה לוקח. אז לפתע זה קרה, החליטו לעבור דירה תל אביב, באביב אין פה חנייה. נתן לה את חייו, ירדו על ברכב. היום אנחנו כאן לחגוג להם כולם, נשתה לחיים. וואו! וואו! כשאת התואר הוא סיים בהצטיינות, התמחתה בדיגיטל ועיתונות, טיסות לחולה בקניות אופנה ושפע, גם בילויים ומסעדות זה כל הקטע. בסרביה הפתעה על ברכיים הוא קרא, הוא שאל שאלה, היא לא היססה. אנחנו מאחלים לזוג האוהבים שנים של אהבה, להרחיב את המשפחה, נשתה לחיים. שנים של אהבה, להרחיב את המשפחה, נשתה לחיים. לזוג האוהבים שנים של אהבה, להרחיב את המשפחה, נשתה לחיים. That was easy.